אנחנו עם דניאל גרימלנד בהמשך סיפור יציאת מצרים. בבקשה, דניאל. ואז, כשהוא ברח, אחרי זה הייתה לו את טייסת ציפורה, אז הם יחד, יודעים מה קרה, אז פרו ככה זה, לא זוכר את זה, אז ככה. אחרי זה כבר ציפורה התחתנה איתו, אז פרו התחתנה, אז אני זוכר, אז אחרי זה שהוא התחתן, אז הוא הפך לרועה אחרי סוריה עם הבנות, והוא היה רועה צאן, ואז הוא זה, את כל הדברים האלה של זה, ואז הוא אמר, אלוהי, רוח אדוני אמר לו, הוא באמת יכול להיות מדהים, יש לו לב טוב, הוא חושב במוח, אז בגלל זה הוא שרף פר, הוא שרף אל צמח בלי שהוא יישרף. תפסיק לגעת בזה ותסתכל על המצב. ואז בלי שהוא יישרף, הצמח התחיל לדבר ואמר, מוסה, מה? ואז הוא אמר, תוציא את היהודים ממצרים. בסדר, אז הוא אמר, עד זה נפלק בסוף, אז הוא הלך. יחד עם כל המשפחה קרא לארון, וכל המשפחה שלו קרא, והם יחד הלכו למצרים. במצרים, אז הם ניקסו כל, הם ניקסו, אנא, שחרר את היהודים כמה פעמים, עד שבסוף, אם הוא לא הסכים, אז בסוף קרה משהו היום ונורא. השערה, מכות אלוהים שערה, סלח על ארץ מצרים. מכה ראשונה, מכת דם. זה לא היה אפשרי להתרחץ, כי היה מלא בדם. מכה שנייה, מכת צפרדעים. זה כל פעם שרצו לעשות משהו שצריך לקבל אתו, חיכו שם צפרדעים. מכה שלישית, מכת הכלים. זה כל זמני הכלים. מכה רביעית, מכת מיגולים. זה כאלה נקודות אדומות וזה מגרדות לנו. מכה חמישית, זה עוד, אני לא זוכר. גבר, שכן, הרוב. לא זה, תגיד לי מה היא? מה היא הייתה? דבר, שכין. מה זה שכין דבר? מה זה שכין ודבר? זה מחלות. זה מה קורה בהם?